היום יום חמישי י"א באלול, ה-19 באוגוסט למניינם חדשות סופיה הכותרות. ועדת החיסונים תשקול הערב להוריד את גיל החיסון השלישי לבני 40 ומעלה. שבועיים לפני תחילת הלימודים, עשרות אלפי ילדים ונוער מבודדים. עובדי חברות תעופה ישראליות הפגינו הבוקר בנתב"ג נגד החלטות הממשלה. למרות הסגר, מספר המאומתים בניו זילנד עלה מ-1 ל-21. ארגון הטליבאן מנסה לקיים יחסים דיפלומטיים עם מדינות החוץ. ראש הממשלה נפתלי בנט מבקר במתחם החיסונים בטייבה. לפי הדוח השנתי, לקוחות משלמים פחות עמלות לבנקים. שלום רב לכם. ועדת החיסונים של משרד הבריאות תתכנס הערב וצפויה לקבל החלטה להוריד את גיל החיסון במנה השלישית לפני, לבני 40 ומעלה. בשבוע שעבר היה מיעוט בוועדת חיסונים שבעד המהלך הזה, אך השבוע מסתמן כי מרבית חברי הוועדה צפויים לתמוך בו. בדיון הקודם, רק 30 מתוך 82 חברי הצוות המייעץ לוועדת החיסונים הצביעו בעד הורדת גיל ההתחסנות ל-40 ויותר. בדיון הערב יוצגו נתונים עדכניים על פרופיל תופעות הלוואי ויעילות מנות החיסון השלישית, מה שיסייע למומחים בקבלת ההחלטה. המצגת של משרד הבריאות שתוצג הערב בפני חברי הוועדה המייעצת תוכיח כי שיעור תופעות הלוואי מהמנה השלישית אצל בני 50 ויותר היה נמוך יותר. מאלו שנצפו לאחר המנה הראשונה והשנייה. תופעות הלוואי הנפוצות ביותר מהמנה השלישית היו חולשה כללית, חום, בחילה, עייפות, כאבות, צמרמורות, חוסר תיאבון, כאבי שרירים ועוד תופעות נדירות נוספות. הסיבה העיקרית שתוביל ככל הנראה את חברי הוועדה לתמוך בהורדת גיל החיסון היא הצטברות של עדויות שהתחלואה בישראל קשורה גם לירידת הנוגדנים בקרב המחוסנים בשתי אמנות. בקופות החולים מתאספות יותר ויותר עדויות שגל התחלואה התפרץ בעקבות שילוב בין זן הדלתא לדעיכה באפקטיביות החיסון. אחד המחקרים הצביע על כך שהדעיכה בחיסונית ניכרת כבר לאחר שלושה חודשים מקבלתו. שבועיים לפתיחת שנת הלימודים, 49 ערים ו-43 יישובים אדומים, אם מערכת החינוך הייתה פתוחה, כבר היו 90,985 תלמידים נעדרים ממנה בעקבות בידוד ותחלואה בקורונה. 21,746 מבני שכבת הגיל של תלמידי בתי הספר חיוביים לנגיף. יותר מ-6,500 אנשי צוות והוראה נמצאים בבידוד, כשליש מהם חיוביים לנגיף. נכון להיום, שיעור התלמידים המחוסנים עומד על 23% בלבד. שרת החינוך יפעת שאשא ביטון נקרא במתחם הבדיקות הסרולוגיות בבית שמש וקרא מפורשות לתלמידים. נצלו את הזמן שנותר עד לפתיחת שנת הלימודים וצאו להתחסן. עובדי ענף התעופה הפגינו הבוקר בנתב"ג וחסמו את מסלולי ההמראה מהשעה 10 בבוקר ועד 12 בצהריים. המפגינים אפשרו נחיתת מטוסים, אך המטוסים שנחתו לא נפרקו ממזוודות. טיסות ממריאות התעכבו, ונוסעיהם של טיסות נוחתות המתינו לפרקת המזוודות שלהם. בעצרת המחאה של עובדי ענף התעופה בנתב"ג נכיחו מאות עובדי ענף המאוגדים בהסתדרות, עובדי אל על, עובדי הרקיע, טייסי ישראל, המחאה פרצה על רקע המצוקה התעסוקתית, אותה חווים עובדי ענף התעופה הישראלי מאז פרוץ משבר הקורונה. מההסתדרות נמסר כי אלפי עובדי ענף התעופה פוטרו והוצאו לחל"ת בתקופה זו, ועשרות אלפי עובדים עדיין לא שבו למשרותיהם וחוששים לביטחונם התעסוקתי. לטענת המפגינים הם הגיעו למסלולי המראה כדי לשמור על המטוסים של אלעל. אם אין תעופה ישראלית, גם חברות זרות לא ינחתו כאן. כך הסבירו המומחים. יושב ראש ועד עובדי אלעל, שרון בן יצחק מסר: אנחנו בסכנת קיום אמיתית, הופקרנו. כנראה שממשלת ישראל החליטה שהיא לא צריכה לתת תעופה בכחול לבן. ניו זילנד דיווחה שלשום על מקרה ראשון של הדבקה מאז פברואר, כאשר מאומת אחד לקורונה אובחן בעיר. ועל כך, בעקבות האבחון, נכנסת המדינה כולה לסגר של שלושה ימים, והעיר אוקלנד לסגר של שבוע. פעולה מהירה מוקדמת עזרה לנו בעבר, אמרה ראש ממשלת ניו זילנד ג'סינה ארדן, אני רוצה להבטיח לאזרחים שנערכו למצב הזה מראש, כזכור, כבר בתחילת המגפה ניו זילנד סגרה את גבולותיה, הגבילה קלויות ועודדה שמירה על חברתי. אך למרות הסגר, הרשויות בניו זילנד הודיעו היום כי מספר הנדבקים בקורונה עלה ל-21, כאשר כולם אובחנו בעיר הגדולה במדינה, אוקלנד. זאת למרות שבעת ימי הסגר שהוטלו על העיר, ושלושת הימים שחלים בכל מדינה, על פי הערכות, הנדבק בזן הדלתא של הנגיף שהביא להתפשטות הגיע מאוסטרליה. במקביל, ראש הממשלה הודיע כי מ-1 בספטמבר ניתן יהיה לחסן בניו זילנד ילדים בני 12 ו-15. ארגון הטליבאן מנסה להוכיח לעולם בכל דרך כי אינו מעוניין להיות שוב שלטון מבודד מבחינה בינלאומית, וכבר כעת, באמצעות דוברו הרשמי, משדר מסרים פייסנים שמטרתם להרגיע את דעת הקהל העולמית באשר לאופן שבו הוא הולך לשלוט באפגניסטן הפעם. הם מבהירים כי יהיה איזה שלטון שמבוסס על האסלאם, אך עם זאת, נראה שהם הבינו שכדי לשרוד בשלטון לאורך זמן, כדאי לקיים יחסים טובים יותר עם העולם החיצון. מהסיבה הזו, למשל, הכריז הארגון כבר בשבוע שעבר שאין בכוונתו לכבוש את הבירה כאבול בדרך אלימה, אלא הוא מתכוון לקבל את השלטון בצורה מסודרת וללא קרב. הארגון פרסם בימים האחרונים את משנתו באשר למעמד האישה, והסביר כי יותר יותר לה לצאת לעבודה והיא תוכל לצאת מהבית ללא מלווים. הודיע הארגון כי הוא מוחל לכל מי שפגע ופעל נגדו, ובמסגרת החנינה לא יבוצעו חיסולי חשבונות. ראש הממשלה נפתלי בנט ביקר הבוקר במתחם חיסוני הקורונה בעיר טייבה כחלק ממאמציו לעודד התחסנות בקרב המגזר הערבי. בנט פנה לראשי הציבור הערבי ואמר, אני מבקש מכם לצאת עכשיו למאבק על הצלת החיים, החיים שלכם חשובים לי, לכו להתחסן. הפיקוח על הבנקים פרסם אתמול את הדיווח התקופתי בנושא מחירי השירותים הבנקאיים הנפוצים למשקי בית והנתונים שעולים ממנו מעניינים. הדוח סוקר את התפתחויות בשנת 2020 על רקע משבר נגיף הקורונה שפרץ במרץ והשפיע על צריכת השירותים הבנקאיים. במהלך שנת 2020 נמשכה מגמת הירידה בשיעור ההכנסות של המערכת הבנקאית מעמלות בשיעור של 2%. מגמת ירידה זו החלה לאחר הרפורמה בשנת 2008 ועד היום נרשמה ירידה של כ-45% במצטבר. הירידה בשנת 2020 הושפעה במידה רבה ממשבר הקורונה, שתקף את, המש... את המשק בתקופה שנבדקה, ולא משקפת מהלכים עסקיים רגילים. בשנת 2020 הסתכמה העלות הממוצעת של ניהול העובר ושב והחזקת כרטיסי חיוב לחשבון ב-22.4 שקלים בחודש. ירידה של כ-17% ביחס לעלות הממוצעת בסוף 2019. עלות זו מורכבת בין השאר מעלות פעילות העובר ושב, שירדה בכ-8% במהלך 2020, ועלות כרטיסי האשראי שירדה בכ-24% במהלך 2020. שלום לכם, צופים וצופות יקרים, אנחנו נמצאים בחודש אלול, נקרא בעזרת השם פרשת השבוע, כי תצא. יש קשר, רמז, ידוע שכי תצא למלחמה על... אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. לכאורה, כי תצא למלחמה על אויביך, אויביך זה לשון רבים, הרבה אויבים. ממשיך הפסוק, ונתנו השם אלוקיך בידיך. לכאורה, מה זה ונתנו? ונתנם. דיברת פה על הרבה אויבים, אויביך ברבים. אז מה העניין? אלא מסבירים שבחודש אלול, אחד העבודות שלנו זה... לצאת למלחמה נגד היצר הרע. ידוע שכל ההנהגות הלא טובות שלנו, הכעסים, הגאווה, הקנאה, התאווה, כל זה נובע ממה? זה הכל נובע מדבר אחד, זה אותו יצר הרע. היצר הרע, כתוב בחז"ל, נמשל לזבוב. למה זבוב? כי זבוב, כמה שתנסה לגרש אותו, הוא בא עוד הפעם, גם אם הצלחת להרוג אותו, אה? קודם כל לא תצליח להרוג אותו, סיפרו על איזה זבוב שחזר הביתה ואומר לאשתו הזבובית, תשמעי, איך אני מפורסם, איך מעריצים אותי. כל מקום שהגעתי, כולם מוחאים לי כפיים. <laughs> כן, אבל בכל אופן, גם אם הצלחנו להרוג איזה זבוב, לא יעזור. אח, אח שלו ואחותו יגיעו מיד להלוויה שלו. זאת אומרת, לא גומרים איתו אף פעם. הוא אומר אותו הדבר, יצר הרע. יצר הרע, כל פעם באה... בכיוונים אחרים, כל פעם בא בצורה אחרת, כל פעם בא להפיל אותנו. פעם הוא בא בדמות של קנאה, פעם בא בדמות של שנאה, פעם בא בדמות של לשון הרע. כל הדברים שאנחנו נופלים בהם, כל התאוות שיש לנו, הכל נובע מכוח אחד שזה נקרא יצר הרע. התורה מגלה לנו פה סוד, איך אפשר באמת להתגבר על היצר הרע? חודש אלול, רוצים לשוב בתשובה? הוא אומר, כי תצא למלחמה. על אויביך. זה נראה הרבה אויבים, הוא אומר לו, בסך הכל זה אויב אחד, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ונתנו לשון יחיד. זה אותו יצר הרע, אבל מה צריכים לעשות? רק צריכים לצאת למלחמה. צריכים לעשות את הצעד הראשון. איך כתוב? פיתחו לי פתח. כחודו של מחד, ואני אפתר לכם פתח כפתחו של אולם. ולמה כחודו של מחד? למה לא כפתחו של מחט? הרי גם הפתח של המחט שבו משחילים את החוט, גם הוא פתח קטן. אלא, מלמדים אותנו, ההתחלה, היציאה לקרב, כמו שאומרים, היא קצת קשה. היא דוקרת, היא כואבת, כמו החוד של המחט. אדם שרוצה להתגבר על כעסים, רוצה לשנות את ההנהגה שלו, לוותר. לאשתו, לוותר לבעלה, יותר לאהוב זה את זו, יותר לאהוב את הילדים, יותר לרחם, יותר להיות אדם טוב, יותר אדם שבאמת עובד על המידות שלו. זה קצת קשה בהתחלה, אבל אומר בורא עולם, כי תצא למלחמה על אויביך? כל התכונות הללו זה הכל נובע מהיצר, אבל תצא למלחמה, תתחיל קצת, בהתחלה יהיה לך קשה. ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אתה תראה שבסופו של דבר אתה תנצח, וזה מה שכתוב. פיתחו לי פתח כחודו של מחט ואני אבטא לכם פתח כפתחו של אולם. לכן כל אחד מאיתנו בימים הללו, ימי הרחמים והסליחות. יקבל על עצמו בעזרת השם להתאמץ קצת, להתנהג קצת אחרת, לקבל עליו איזה קבלה כלשהי שהוא יתעלה רוחנית איתה, גם אם יהיה קשה בהתחלה, אבל כשנתמיד בזה, נראה בעזרת השם שבורא העולם יפתח לנו את כל השערים, וככה נגיע לראש השנה עם קבלות טובות, נגיע לראש השנה עם עשייה ברוכה של שינוי לטובה, וכשבורא העולם יראה שעשינו צעד קטן לקראת בורא עולם, אזי ברור לעולם ייתנו את הכוחות להצליח ולהתמיד בקבלות הללו, בהנהגות הללו, שיהיה לכולנו בעזרת השם, שבת שלום ומבורך. ועד כאן מהדורת החדשות של צופיה לשבוע זה. נשוב בעזרת השם גם בשבוע הבא לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. ממני ומצוות המהדורה עוז כהן וציפי בלומנטל, נאחל לכם ערב טוב, בשורות טובות ושבת שלום.